טוב, קודם כל, ערב טוב כאמור לכולם באופן מסודר. טקס עדיין בנובמבר, כמו המחנה, וכמובן חגיגות השנתיים לאלוף, ועוד פחות משבועיים אנחנו חוגגים שנתיים. טקס על מה שהתחלתי לדבר שנה שעברה בטקס, אז אמרתי, אם מסתכל שנה אחורה, בחיים לא הייתי מאמין שאני אעמוד אל מול כך הרבה אנשים שהם חלק ממשפחת אלוף, ולשמחתי הרבה גדלנו, ויש פה כמות לא מעטה של חבר'ה, גם חניכים ובטח המשפחות. מאוד מרגש אותי לעמוד כמוכם, וקודם כל אז תודה לכל מי שהגיע לכבד אותנו בטקס הזה. סיימנו היום מחנה אימון של יומיים. הילדים, האחים, החברים, כל אחד לפי ההתאמה. עבדו, עשינו פה יומיים של מחנה, מבחינת, לא שאלתי את החניכים יותר מדי, אבל מבחינת הסגל, מבחינתנו, היה מחנה מצוין, הכל דפק, הכל היה, הכל עבד. אפילו איזשהו ביוב שפתאום חצה אותנו אתמול בלילה, לא עצר אותנו, אפילו איזה טיול לילי. אין מה לעשות, חבר'ה, אנחנו צריכים לעשות ניווט, ושום דבר לא יעצור אותנו. קודם כל, אני מאוד מאוד רוצה להודות למי שנמצא איתי במערכת. כולכם מכירים אותי, אני נמצא בפרונט, אבל הפעילות לא הייתה מתקיימת. קודם כל, בלי חלי ואורן. חלי ואורן הם שותפים מלאים בכל העשייה. אורן, חבר'ה מכירים אותו, המדריך קיקבוקס שלנו, הוא עושה למעשה המון דברים מאחורי הקלעים. כשאני לא נמצא, כשאני בתאילנד לדוגמה, אז הוא זה שמחליט. בקיצור, הוא נמצא ועושה ועובד, אז תודה רבה גדולה. האמת שבכל טקס אני ככה מתלבט עם הקלשאה, גם אני אשתמש או לא אשתמש, ואני חושב שבאמת שעכשיו, בטח בפורום הזה, אני חייב להגיד תודה רבה להורים שלי, שהם כל פעם, עכשיו במחנה הזה, שישי שבת, יש לי ילדה כמו שראיתם, אז באמת תודה, עוזרים לנו, וככה הרבה מאוד דברים שבמערכת לא... ובאמת שאחרונה חביבה, אבל קודם כל היא ראשונה. יצא. בעבודה. עם גיא, עם מאיה? אז לא, יצאת בזאת, בקיצור. איפה היא? היא ברחה. היא צנועה, היא לא אוהבת... לא אומרים שכחו שאדם לפניו. רק ידעים את השולחן. שזה די. שם עכשיו רוצה. ויש מצב שהם... אל תעבדו.